אפשר להגיד, והוא אומר שהוא עושה זאת בלב כבד, אחרי איומים על חייו, ואחרי שקומץ אוהדים בעצם הביא אותו למצב הזה. אבל נשכח שגם המצב של הקבוצה לא מזהיר, וליגה בטוחה. כן, טוב, אנחנו רואים עכשיו שלום לדודי פטימר. שלום. ולאיתן מסורי הגדול, שלום, ברוך הבא לאולפן, טוב לראות אותך. כתמיד, כמו שאנחנו עושים סקירה, ספר לנו על איתן מסורי. לא, כן, טוב, איתן מסורי הוא אחד היוצרים המוכשרים שיש לנו פה בארץ. הוא החל את הדרך שלו כבר משנות ה-70. אבל אתה צעיר, איתן, אל תדאג. אני נשארתי צעיר, אני לא צעיר, אני נשארתי. הוא אחראי לקלאסיקות כמו אלוהים נתן לך במתנה, בחפלה, חפיך, והבאתי אותו... סרטי, הסרטים הגדולים של יהודה ברקן, דיברת את אחי זה אני. ולמעשה איתן הקליט 7 אימונים לקבוצות. שזה דבר מדהים. הרוב המוחץ להפועל תל אביב זה במקרה? או... זה התחיל בכלל עם כל המנגן, כל הסיפור. זה הפעם להיות הפועל תל אביב בשביל שלב יותר. כשהוא ספר דודי את הגב על איזה אימונים האלה, כאשר דומה בשימה, אפילו אחד כדורסל. נכון, פה תל אביב כדורסל. כי שאול אייזנברג מילים, הוא היה אז שאול אייזנברג מילים, הוא עשה לי את הטקסט, התחלתי, כן, את המילים. איך היה לשאול? בואי נגיד, הגדלתי את זה, כי תמיד אני, כשאני מוכן, אני קנינו פה את המילים בשבילי, אז אני החלטתי תמיד לתת את הקסמות שלי לפי הצליל שיוצא לי מהלחן. אבל זה בסדר, שמו את זה ברמקולים בקבוצה, וכמו שהם מקום שני, או לפחות עם הפועל ירושלים אותה... ואתה גם מועד של הפועל תל אביב? אני כן, אתם יודעים איך זה התחיל? אני הייתי משם בכלל, מילדות. אני ב-66 היום, בגיל 6 ראיתי סדר מחסם ישן באחד אחד. זה לא יאומן, זה היה 6.5. בכיתה א', אבא שלי לקח אותי למשחק. אז נסעתי הפועל תל אביב, נוסע מחר בהפועל תל אביב, ואחר כך אליפויות רצופות, אבל נהייתי שמשון, סליחה, נהייתי שמשון. והייתי בליגה שנייה. כששמשון הפסיקה להיות שמשון הגיבור, אני כבר לא כבר ככה, עזרה לי ליגה, היי, עוד פעם, אז... לא, אבל קבוצה לא נוטשים. לא נוטשים, אבל נוטשים דבר שלא קיים. כן. דוד, אני עם הפועל תל אביב הייתי במקביל איתה, כי כבר לא היית... אמרו לי, בליגה ראשונה הייתה קבוצה טועה, ליגה שלישית, ליגה שנייה. אז הייתי שמשון כל השנים, במקביל. ואיך התחלת לכתוב המנונים לקבוצות? במקרה זה קרה, הפועל רמת גן, 1979, הלכתי לחדרי הלבשה עם חברים אז, של פייגמור, לא שיש, בעצם כן, באותה שנה היה שיהיה דווקא. ניניו ממכבי יפו, וכתבתי על זה אפילו בשיר. נוער חדש, ושחררו את כל הוותיקים, 10 שנים הם לא הצליחו לעלות, ופתאום אמרתי להם, אתם עולים, למרות שהם היו לו קומה 4-5 באותה תקופה. זה היה... רבע שנה לפני סיום הזה, והם גרמו מקום שני, גרמו 3 קבוצות, זה היה מדהים. איתן, בשביל מה יש פה קלידים? בואו ניתן בראש קצת. יאללה. נתחיל עם הפועל תל אביב, אדום בלב. כן. הסיפור שבעצם העלה את הפועל רמת גן.
באתי עם מילים ולחן בו זמנית, כתבתי שורה ככה, שורה ככה, סיכמתי את העשור שלהם, וזה ממש ההיסטוריה של הקבוצה הזאת, פועל רמת גן. וקראתי איזה שלום לך ליגה ארצית, את לא נשארת פה. אז הליגה ארצית הייתה השנייה, והליגה לא הובידה את הראשונה, לא היה ליגת עד. פעם. זה הכל. אמרנו לפחות יש טיולים בכל שבת, שיחקנו וניצחנו, סיימנו את העונה, סיפור כזה חזק כמעט בכל שנה. שלום לך ליגה ארצית, אני הפועל רמת גן שיותר רצית. שלום לדודי הפלאות, אם תבקשי אותי אולי אותו נראות בו יחד. שלום לך ליגי שלי, לא חשוב, אני הפועל רמת גן שיותר רצית. תוביל אותנו להפסקה, מה שאתה רוצה, פרי סטייל, אפילו לא השיר שלך, מה שבא לך. אלוהים נתן לך במתנה, דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה, את החיים על פני האדמה, ולפורים מתאים, בחפלה, בחפלה, כולנו חברים. Yeah.